פסח שמח, כן, כן, שמח וחשר, שר, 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 לכם וגם לכל משפחותיכם, מכולנו בברמן ברבנאי, סאצ'י אנד סאצ'י. ועכשיו, לוקחים פסח שמח וחשר, ומקבלים תרבחו ותסעדו, ללא כל תוספת תשלום. במימוש ללקוחות שמכינים בנום סופי, באזור אור יהודה והסביבה, לא כולל בגדים, ריהוט, פרפומריה, מפגשי שטח, שטיחים ועוד, פוש מזוהר. בתוקף. עד מתי שבא לנו.